היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אז הגענו מעל 4,000 רשומות בערוץ, איזה כיף, כל כך כל כך מרגש, אני כל כך שמחה שאתן נהנות מהערוץ והוא תורם לכם והוא מעשיר את הידע שלכם בהרבה. זאת המטרה שלי, אני רוצה לתת לכם כמה שיותר טיפים שהעבודה שלכם תהיה קלה. אז לכבוד ה-4,000 רשומות, שכבר עברנו את ה-4,000, החלטתי לצאת בהגרלה שתוכל לעזור יותר לכל בונת ציפורניים. אני הולכת להגריל מוצרים, אבל ההגרלה תהיה לא לאחת, ואנחנו כבר נמשיך ונדבר על זה. לפני כן אני רוצה לדבר איתכם רגע. אני יודעת שאתן מתקשרות אליי הרבה. אתם, חלקכן מכירות את הטלפון הפרטי שלי וחלקכן מתקשרות למכון. אני לא תמיד זמינה, אני יודעת. אני לא תמיד עונה. הלקוחות שלי מאוד כועסות אליי, הן מסמסות לי. יש הרבה בנות שמתחברות אליי לוואטסאפ ומסמסות לי לוואטסאפ. והן עושות לי סימני שאלה למה אני לא עונה, כי הן רואות שנכנסתי לוואטסאפ. אין סיכוי שאני אוכל לענות לכל כך הרבה טלפונים ביום, מכיוון שהיום עבודה שלי מתחיל מהבוקר עד הערב, ואני יושבת כאן עם לקוחות ואני מלמדת. הרבה מאוד מהטלפונים של הלקוחות שלי אני לא עונה. הדבר היחידי שאני לא סוגרת טלפון באמת זה בגלל הילדים, שאני לא רוצה שחס ושלום אם יקרה משהו שאני אהיה זמינה לילדים. לכן אני באמת רוצה להתנצל, ואני רוצה להגיד לכם ש... אני נורא אוהבת, אני מאוד אוהבת לעזור, ואני תמיד ביוטיוב בערבים. אתן יכולות לרשום לי תמיד מתחת לסרטונים. אני בערב חוזרת ועונה לכולן. אם אני מאוד עייפה, אני עונה למחרת בבוקר גג, כאילו, אין מצב שהשאלה תשב ביוטיוב יומיים שלושה. הודעות פרטיות בפייסבוק הן רבות, כי הרבה מאוד בנות לא רוצות להיחשף. אני מדברת על הרבה מאוד ותיקות ומוכרות שלא רוצות באמת לרשום את זה בצורה ציבורית שכולם יראו. אז לכן מאוד קשה לי לענות גם שם. מיילים, מאוד קשה לי. אני פשוט לא מצליחה להשתלט על הכל. היוטיוב זה המקום שאני באמת נכנסת כל ערב, בודקת, מעלה סרטון, עורכת, עושה כל מיני דברים, ואז באמת אני יכולה לענות לכולן. במשך היום, אתן יכולות ליצור קשר עם ענת, הטלפון שלה מופיע כאן בתחתית של המסך, היא זמינה כל הזמן, ואז באמת להשאיר לי הודעה, גם אם את רוצה לקבוע סדנה, אם את רוצה לקבוע השתלמות. אני יודעת שאני לא חוזרת באותו יום, לפעמים לוקח יומיים עד שאני חוזרת, אבל אני בסופו של דבר חוזרת, וזה נובע רק מחוסר זמן ולחץ שקורה לי באותו יום. תסכימו איתי, מי שבונה ציפורניים, שאנחנו יושבות עם לקוחות והטלפון לא מפסיק לצלצל, אתן לא יכולות לענות כל שנייה. הלקוחה רוצה את תשומת הלב שלה, ואם את יושבת ואת מלמדת, את צריכה להיות, אני עצמי רוצה להיות מרוכזת בלימוד, אז קשה לי מאוד כל שנייה לענות לשיחות. לכן אני פחות זמינה, ענת זמינה יותר, ולכן אם אתן צריכות משהו, לקבוע משהו, לשאול משהו, היא תמיד מעבירה לי את ההודעות, הכל רשום לי כאן, שום דבר לא נשכח, גם אם לא חזרתי לכם, ואחרי יום יומיים אני חוזרת בדרך כלל לכולם. טוב, חפרתי מספיק, אז יאללה, בואו נעבור להגרלה. אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים עם מכונה זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון, בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי, בלבלי אותו, בלבלי. בלבלי, ילדה בלבלי. כמו שאמרתי, ההגרלה הפעם לא תהיה לזוכה אחת. ומה בעצם יש בהגרלה? אני יודעת שיש הרבה מאוד בנות שרוצות את המכחול עבודה שלי. הוא מכחול איכותי, הוא מכחול נהדר. מי שמגיעה אליי לכאן ובנות שלומדות אצלי ולמדו אצלי יודעות שאני נותנת להם את המכחול שלי בלי שהוא מיסוס, כי הוא לא מכחול שיתפרק ולא ישיל שיער ולא יתקשה ולא יפתח והוא לא שמן מדי.
הוא בדיוק במקומות הנכונים, מבחינת השפיץ שלו, מבחינת הבטן שלו, מבחינת האובי שלו במקומות הנכונים. הוא מכחול מאוד מאוד איכותי, ואני מדברת על השיער. זה לא מכחול שרשום קולינסקי וזה לא קולינסקי. הוא מכחול באמת מהסוג הכי משובח שיש. זה מכחול שאתן יכולות לקנות ואתן יודעות שגם אחרי שנה הוא לא יארס לכם ולא יתקלקל. הייתה איזה מישהי שנסע לאיזשהו השתלמות לרוסיה ודיברה עם ענת, והיא אמרה שהיא קנתה כל כך הרבה מוצרים ורק מכחול עבודה היא לא הסכימה לקנות, כי היא מאוד אהבה את המכחול הזה. כל כך שמחתי לשמוע את זה. אני לא יודעת מי זאתי, אבל אם את שומעת אותי, אז תודה רבה רבה על הפרגון. זה לא מובן מאליו בכלל. אני שנים בזבזתי ים של כסף על מכחולים, וכל 3-4 חודשים פשוט החלפתי מכחול, וכל פעם שמעתי את אותה תשובה: את הרסת את המכחול, לא ניקית אותו כמו שצריך. אבל כשאת מקצועית כבר ואת יודעת לעבוד, אז התשובה הזאת לא מקובלת. אם את לא יודעת לעבוד עם אקריל, אם את בתחילת הדרך, אז אני מבינה שאומרים לי את זה בפנים. אבל כשאת מקצועית ואת יודעת לעבוד, אני לא מקבלת את זה, את הרסת את המכחול. אני לא מקבלת את זה, גם לא מבחינת ניקיון, כי אנחנו יודעות איך לנקות את המכחולים. טוב, אז זה המוצר הראשון בעצם שנכנס להגרלה. המוצר השני הם בעצם שניים, זה אבקת אקריל ונוזל אקריל. זה מה שאתן רואות שאני עובדת כאן בסרטונים, על הציפורניים של הלקוחות שלי. חבל על הזמן, אתן רואות את הגמישות של האבקה, קל לעבוד איתה, האבקה והנוזל מותאמים גם לתלמידה וגם למקצועית. זה נכון שזה תלוי אם את מקצועית ואת אוהבת לעבוד מהר ואת זריזה בעבודה, אז זה ברור שאת מורידה מבחינת הנוזלים, קשה לי להסביר, ואז את יודעת שהכדור טיק טק מתייבש ואת ממשיכה לציפורן הבא. אבל אם את תלמידה, מושלם בשבילך. אם את בתחילת הדרך, מושלם. אם את לא יודעת כל כך לעבוד עם האקריל, זה מושלם, כי זה לא מתייבש כל כך מהר. ודבר הכי חשוב, שהנוזל אקריל שלי לא מדיף את הריח המסריח שיש בדרך כלל לנוזלי אקריל, שאני לא יכולה לנשום אותם, כי אני גם אסמטית. וזה המוצר השני. והמוצר האחרון שנכנס להגרלה, זה בעצם הדגל שלי, הוא והמכחול בעצם, אבל את זה החדרתי לישראל. ראש קרחת, קראתי לו גם ראש קרחת. הראש קרחת כאן הוא בינוני, אבל כמובן שמי שזוכה בהגרלה, אם היא רוצה לשנות את זה לגס, לעדין, אין שום בעיה, אבל זה המוצר הרביעי שנכנס. והפרס הפעם אני נותנת אותו לארבע זוכות, כמו שאתן רואות, כי חשוב לי לתת ליותר. חשוב לי לעזור ליותר. אני יודעת שבתחילת הדרך זה מאוד קשה להוציא כסף על כל כך הרבה מאוד דברים, ולא יודעת כמה שהערכה הזאת היא מהממת, ואני כבונה ציפורניים הייתי כל כך מאושרת לקבל אותה. אמרתי אני רוצה לתת יותר, והחודש לכן אמרתי אני הולכת לתת לעוד 3 בנות, וככה יותר בנות ייהנו מהמוצרים הטובים והאיכותיים האלו. איך נרשמים להגרלה? כמו בכל פעם, הרשמה מאוד פשוטה, קלה, היא לא עולה כסף, מתחת לכל סרטון, מי שעדיין לא יודעת, יש קובייה אדומה, כפתור אדום, ורשום עליו ירשם כמנוי. ללחוץ עליו, הקובייה האדומה הופכת לשקופה, ואז רשום לכן, רשום כמנוי. אתן יכולות לעשות לייק לסרטון, שזה התנאי השני, והתנאי השלישי, לשתף בפייסבוק ציבורי ולרשום פה מתחת לסרטון בתגובות את השם שלך, את השם שלך בפייסבוק, כי זה לא תמיד תואם איך נרשמתם ביוטיוב ואיך אתן רשומות בפייסבוק. ולרשום את השם בפייסבוק ולרשום ששיתפת את הסרטון אצלך בפייסבוק, כך שמי שבודק באמת יוכל להיכנס לדף הפייסבוק שלך והוא לא חבר שלך, ולראות שהשיתוף נעשה בצורה ציבורית. עכשיו ברור שככל שתשלפו יותר אז הסיכוי לזכות בהגרלה הוא יותר גדול. זהו, מאוד פשוט, מאוד קל, בהצלחה לכולן. כמובן שפרסום הזוכות והתאריך יהיה רשום כאן בנושא של הסרטון וגם בדף המידע מתחת לסרטון. פרסום הזוכות יהיה באינסטגרם, כמו בכל פעם, אין שום שינוי, הכי קל בעולם, לא להקשות את החיים.
זהו, אז אני מאחלת בהצלחה לכולן, אוהבת אתכם המון, ונתראה בסרטון הבא. מתי, מתי, לא הבנתי, מה הבעיה אבל? מה, רגע, לא... הבעיה שלך היא כזו. את יודעת מה הבעיה שלך? שאינך עונה לטלפונים ואת חי בסרט, זה הבעיה. מה זה אני לא עונה לך? הגזמת, אני באמצע השיוף. סיכי את גם גלגונן עליה, בחיית דין. מתי, פעמיים, אני יכולה להראות לך. למה את לא חוזרת? הקמצנות אוכלת אותך.